כולם להירגע, להתיישב במקום. כן, כולם מתבקשים להירגע. עזוב לו את הזנב, שבו כבר. תפרידו בין השניים האלה, טוב? פה אתה ופה אשתך. ועכשיו ולהדק חגורות בטיחות, אוקיי? ובכן, קבלו נא את עוד מלכותו, המלך ג'וליאן, בלה בלה וכולי וכולי וכולי. להריע, בקול. שלום נתיניי, כולנו כאן בהסתקרנות גדולה על אורחינו, החנונו יורקים. כן, ווילי. אני אוהב אותם. אני אוהב אותם. אני אהבתי אותם ראשון. עוד לפני שפגשתי אותם אהבתי אותם. ראיתי אותם ואהבתי אותם תוך שנייה. אתה שונא אותם לעומת כמה שאני אוהב אותם. טוב, תשתוק איזה נודניק. הקשיבו, משחרית קיומנו ההיסטורי, אנו תמיד מותקפים ונטרפים על ידי הפסות הרעות. למור מתוק שלי. זה ספר בישול! שקט, מוריס. שקט! תרגעו כבר, הם לא תוקפים אותנו ממש בזה הרגע. זהו, תוכניתי הגאונית היא זאת. אנו נהפוך את החנונו יורקים לחברינו, ונשמור אותם קרוב. ואז, אם אדון מר אלכס שומר עלינו, מוגנים נהיה, לא נפחד בחיים מהפסות האיומות לעולמי עולמים! אני חשבתי על זה! יש! אני! רגע חברים, רגע אחד, עלה בראשי הרהור. כלומר, האם מישהו נתן דעתו מדוע הפוסות כה פחדו מאדון אלכס? כלומר, אולי גם אנחנו צריכים לפחוד? מה אם מר אלכס הוא אפילו גרוע יותר מהפוסות? כשאני רואה את הטיפוס, פרוותי סומרת מצטמררת. מוריס, דיברת בלי להצביע. לכן הערתך המרושעת תימחק מהפרוטוקול. האם יש כאן עוד מישהו שסומר ומצטמרר? לא? טוב מאוד, אז תשתוק. כשהחנונו יורקים יתעוררו, אנחנו נוודא שהם יתעוררו בגן עדן. ועכשיו מי רוצה עוגיה?